כולם בשקט. אם דברים לא מסתדרים, אפשר לנטוש. מצוין. הוא כרגע פונה, נכון? כן. פונה למסלול. שקט על הערוץ. יאללה שיצליח. ויצליח אחי, אין ברירה אחרת. יאללה אבן צלילה זה, כן. בלי מנוע, מה אתה רוצה? רשאי לנחות. יאללה גבר, תנחת כמו גבר. איזה אלוף. חכה. אלוף אחי. אלוף. וו לוודא מטה. כל הכבוד. איזה אלוף, נתפס. 2 ודא ברז דלק בעוף, 4 ודא ברז דלק בעוף, לוודא חמצן ב100%. צוותים בדרך אליך, אם יתנתק הקשר, תישאר במטוס עד שיסמנו לך לצאת, כל הכבוד. תסיע, תטפס או שתסיע שמאלה אחי?